טוב, שלום לכולם. באמת, כולם מחכים אחרי השינויים וההתרחשויות הדרמטיות שקורות בשוק הקמעונאי, ובאמת, אין רגע דל. אין רגע דל בשווקים האלה. ואם מחר בבוקר שופרסל הולכת להווה מותג פרטי את קוקה קולה, וואלה, אני מסיר את הכובע א' בפני ההחלטה, היא נועזת, אבל אני רוצה לראות איך הצרכן או הקונה יגיב לעניין הזה. בכל אופן, אם זה הפאנל, אז באמת נמצאים פה הבכירים. אני רוצה להזמין את ניצן גולדברג, סמנכ"ל מכירות בתנובה. אני רוצה להזמין את תימור גורדון, מנכ"ל ושותף בעזריאלי.com. את יובל לימון, מנכ"ל המטייל. את אייל רביד, בעלים ומנכ"ל רשת ויקטורי. את קובי מויסה, מנכ"ל קבוצת אוניגמן, ואת עמית זאב, מנכ"ל דור אלון, מתחמים קמעונאיים ומנכ"ל AMPM. וואלה פאנל. אוקיי, אז אין ספק ש... אני לוקח אתכם קצת קדימה, שהעשור הבא יהיה קצת שונה מהותית, בוודאות מוחלטת. יש כאלה שלא יכלו לצפות את העתיד. אני חושב שזה יגיע לאט לאט, ואני חושב שזה יתקיים ויתרחש. אז קודם כל, לקונה ולצרכן יהיו אפשרויות כנראה בחירה מגוונות יותר. לקונה ולצרכן יוצא מגוון גדול יותר של מוצרים ושירותים, שבעיקר יהיו מותאמים אישית, והתאמה אישית זה לא מובן מאליו. הקונים ימשיכו לדרוש שקיפות מחיר ואיכות לצד פתרונות בשרשרת ההספקה. גם החוויה הקמעונאית צפויה להיות יותר בעלת השראה, מרגשת, נוחה, ובעיקר מותאמת באופן תמידי, ואין ספק שהטכנולוגיה תהיה שחקן ראשי בעידן השינויים. אז אני לא מתכוון לאחד אחד לשאול כל אחד לחוד, אבל אני רוצה את השאלה הראשונה שכולם, כל אחד מכם יענה לי. יש טענה כרגע כי הגבולות בין הקמעונאי ליצרן הולכים ומתשתשים. בכלל כל הפרויקט של הקמעונאי במותג פרטי זה שהוא הופך ליצרן. יש תחושה שגם היצרנים לא הולכים לשבת כל כך בשקט בגלל המותג הפרטי, ואולי גם הם פוזלים לכיוון פתרונות קמעונאיים. האם מערכת היחסים בין יצרן למשווק, בין יצרן לקמעונאי, תחייב מודל עסקי חדש של הקמעונאות? בבקשה, מי שרוצה, חופשי, לענות לי לפי סדר, בבקשה. צהריים טובים. לא, אני לא חושב שזה יוצר מודל חדש, אני חושב שבהחלט יש פה תחרות נוספת, והמותג הפרטי הוא בהחלט מתחרה נוסף, אבל לקוח יכול להיות גם מתחרה, אנחנו לא רואים בו יצרן, כי הם גם בעצם לא יצרנים, הם קונים מכל מיני יצרנים ויבואנים, אבל אני לא חושב שזה מה שיוצר מודל אחר, אני חושב שהמודל עשוי להישאר עם אותו מודל, היצרנים צריכים לקחת בחשבון. שחלק מהלקוחות שלהם הופכים במידה מסוימת, בקטגוריות מסוימות, במוצרים מסוימים למתחרה, כמו כל מתחרה אחר. אייל, בבקשה. שלום. אני אשמח שכולם יעשו מותג פרטי, ואני אשאר בקטן, וימשיך למכור את המותגים. לך עדיין אין מותג פרטי. סליחה? לך עדיין יש אין. לי, יש לי, יש לי קטן. יש לי. אוקיי. יש לי לפני הרבה כולם, כן? אבל טוב לי כמו שהוא. טוב לי בנפחים שלו, ויותר טוב לי שכולם יעשו מותג פרטי, כי אז לתנובה תהיה בעיה, ולאוסם תהיה בעיה, ולקוקה קולה תהיה בעיה. ואז מה הם יעשו? איך הם יגיבו? יבוא אליי הביתה. מישהו צריך למכור סחורה, לא? הצרכן הישראלי מה אוהב לקנות? תנובה? אוסם? שטראוס? נכון? אוהב לקנות מותגים. נכון. תראה לי פה מישהו כאן החולצה בפולגת. אחד. אף אחד, נכון? לא, אבל יש איזושהי תחושה שרמת הנאמנות... אז אותו דבר גם במזון, אתה יודע, הם קונים רק מותגים, בסוף היום. אבל יש איזושהי תחושה שרמת הנאמנות למותגים הולכת ויורדת. מי קבע? אני חושב שמחקרים וסקרים מדברים על זה שאם יש יותר מגוון, יש יותר אפשרויות בחירה, יש גם אולי הצעת ערך אחרת, אז הצרכן מאבד את הנאמנות שלו. כשיש לך חלב של שופרסל בחמישה שקלים ליטר, ויש לך חלב של תנובה בחמישה שקלים ליטר, מה אתה, אלי, קונה? יכול להיות שהייתי מנסה שופרסל גם.
היית מנסה? כן, למה לא? מר קוקה-קולה, היית מנסה? אני בקוקה-קולה, אל תעמיד אותי בניסיון. תודה רבה. אני רוצה, יש פה 200 איש, אם יש פה 10, למעט אלה שהולכים דווקא, אני אקנה, כי אני לא רוצה לקנות נובה, כי תנובה חזירים. יש טוענים שאחוז... למעט אלה שזה בערך איזה 2-3 אחוז באוכלוסייה. יש טוענים שאחוז החדירה של המזון לתינוקות של שופרסל הוא אחוז לא מבוטל. מול מטרנה ומול סימילק, שכולם חשבו שבעצם... אני יכול להגיד עכשיו שאני 2 מטר גובה, ואתה גם מאמין לי? גם אתה אומרים, נכון? אז אני 2 מטר גובה. אוקיי. כן, בסדר. כן. אני חושב שיש בפירוש מקום למותג פרטי. אני חושב שזה ניצול הצלחה של רשתות גדולות, שרשתות גדולות כאשר הם למעשה מכירים היטב את הצרכן שלהם. אנחנו למשל בלמטל יש לנו המון המון דאטה, וגם אנשים מעדיפים את זה. ואנחנו יכולים באמת דרך המותג הפרטי, אנחנו לא מייצרים את הכל. זאת אומרת, מה שאתה אומר בעצם שהמודל העסקי של יצרן וכימונאי כפי שהם נמצאים כיום, זה המודל העסקי שיהיה בעוד 10 שנים. לא. אני חושב שדבר ראשון בעידן של האינטרנט, שאנשים יכולים לעשות את הטיילור מייד המדויק לבידוק מה שהם רוצים, תמיד יהיה מקום לכל היצרנים ולדברים מיוחדים במיוחד. אני חושב שהלעיתים, שכל אחד מכיר את השוק שלו, ייוצרו על ידי המותגים הפרטיים של אותן רשתות, תוך כדי ניצול הצלחה פשוט מאוד של הידע שמצטבר, בידוק גם איך להציג את זה, בידוק גם איך למכור את זה, ובידוק גם לגעת, בנקודות שבדיוק הצרכנים מבקשים בשביל לקנות, בגלל שהיום התחרות היא גדולה, וזה פשוט עוד אמצעי להגיע למצב שאפשר לתת פייט בשוק הזה הקשה, שכולם מתחרים בהכל, במוצרים שאתה מראש אפיינת, אתה יודע את החוזקות שלהם, יודע איך להציע אותם, ויותר מזה, בזכות זה שזה מותג פרטי, אתה יכול לתת אותם גם יותר נכון, ולפעמים גם יותר במחירים אטרקטיביים, שזה win-win, מה שיוצר ל-win-win situation. תודה. אורן, קובי, מויסה, אני רואה, רגע, שנייה, אני מוכרח אבל לשאול אותך משהו. לא, לפני, תענה, בבקשה. קודם כל, זה, לדעתי יש פה בעיה בהגדרות. אתה מגדיר מותג פרטי כיצרן שמוכר מוצר. זה מותג כמו כל מותג, כמו כל מותג אחר, ש... לצורך העניין הוא מותג פרטי, ואם ניקח את רשתות המזון, גם אני מותג פרטי, אבל ניקח רשתות המזון, הן משקיעות במיתוג המוצר, כמו כל חברת מזון אחרת, ולכן זה עוד מותג. המפעל לא מוכר קופסאות שימורים לאף אחד. קובי, במודל העסקי של כימונאות, הכימונאי הוא חנות כימונאית, שיוצרת קשר עם צרכן סיטונאי כימונאי, קונה מוצרים מיצרנים. ברגע שאתה מייצר מותג... אלי, בעולם, רגע, בעולם שלי, במדינת ישראל... לא, העולם שלך הוא שונה, עולם האופנה הוא שונה, כי הוא עובד במודל אחר של שילוב אנכי בין יצרן לכימונאי, שבעצם זה אותו גוף למעשה. אז אין אולי... אבל שופרסל, אני לא זוכר ששופרסל קנתה מפעל לייצור משקאות. לא, אבל היא הופכת באופן זה ליצרן. שופרסל היא לא יצרן, שופרסל היא כימונאי, ויש פה מותג נוסף שעולה על המדף. הוא שלה. הוא של, זה לא משנה אם הוא שלה או לא שלה, אבל זה עוד מותג שעולה על המדף. אוקיי, וזה מותג בוא, לכל דבר ועניין. אז בוא נתייחס לשאלה שלי, בוא תנסה לענות האם באמת יקרה משהו במערכת היחסים או במודל העסקי של כימונאי יצרן בעוד 10 שנים. אני חושב שכוחות השוק והתחרות יכתיבו את המודל. והמודל הזה יכול להיות שגם קוקה-קולה לצורך העניין מחר תייצר במפעלים שלה מותגים פרטיים, כי היא צריכה להסיק את המכונות או כי היא צריכה להצלחות בקפזיטי. או לפתוח חנות כימונאית. המודל הבסיסי שיצרן, יצרן מפעל, תעשיין, יהיה גם הבעלים של המדף, אני בעתיד הקרוב, ועשר שנים זה הרבה זמן, אני לא עתידן, אבל בעתיד הקרוב אני לא רואה שהמפעל הוא גם בעל המדף. בעולם של מזון ומוצרים אחרים, בעולם של אופנה, זה קיים כל הזמן. עמית, בבקשה, מה דעתך? קודם כל, אני חושב שמערכת יחסים משתנה מהותית. אם לחזור לשאלה שלך על המותג הפרטי, אם הוא מתחרה, בשבוע שעבר טיילתי קצת בחנויות באירופה. וחנויות הרשתות הגדולות ביותר, קופה איטלקית, קרפור, אני אקח את מיגרוס השוויצרית,
90% מותג פרטי. אתה קונה את המוצר כי אתה בוחר בחנות, ואת רוב המוצרים לא תוכל למצוא באף חנות אחרת. אייל אומר, דרך אגב, שאין לו בעיה עם זה, רמת הנאמנות היא לא תהיה עד כדי כך. אני חושב שזה עניין של סקייל. אני חושב ששופרסל נמצאת בסקייל כזה, שהיא יכולה להרשות את עצמה וצריכה להיות שם, ויכול להיות שאייל עוד לא בסקייל הזה, ואני מאחל לו שיגיע לסקייל הזה. אוקיי? צודק. ואני חושב שלמעט היום שופרסל אין רשתות, ואולי בסופר פארמה פארמה, אני חושב שאין רשתות היום שיכולות להרשות לעצמם את המודל הזה. הרשתות שלנו, עלוניות על פורמטיהם השונים ו-AMP הם לא כאלה, אנחנו לא מחזיקים מותג פרטי, וגם אין תכנון בזמן הקרוב למותג פרטי. אבל מערכת היחסים עם הספקים היום היא אחרת לגמרי. ניצן כבר לא יכול לשלוט לנו במדף, כי הלקוח דורש, אנחנו יודעים היום להוריד את תנובה ב-30% ולהעלות את טרה ב-30% והפוך. אנחנו יודעים לעשות את זה גם במקומות אחרים. נכון, יש עדיין במבה, יש עדיין קולה, כמה דברים שהם לבד על המדף, אבל לא לאורך זמן. והיום השליטה המוחלטת של יצרן, להגיע לצרכן ולהכתיב לי, אתה חייב להחזיק את מה שהוא צריך, זה כבר כמעט ולא קורה. וזה משנה לחלוטין את מערכות היחסים, במיוחד לפורמטים קטנים, עלוניות, יש לנו גם עלוניות של 40 מטר, שמחזיקות אך ורק את 5-6 המותגים הגדולים בכל קטגוריה, שכביכול הוא אמור ככה להחזיק אותי ולא אני אותו, וזה לא שמה. הצרכן היום מזגזג בקלות בין חלב של תנובה לחלב של טרה, בקלות, ברגע. אני לא מסכים. אני רואה נתחי השוק, מחירות, נתחי השוק של תנובה בחלב הם מעל 65%, נתחי השוק בגבינה צהובה הם מעל 75%. נתחי השוק בקוטג' הם מעל 70%. אין בעיה, אבל אם נסתכל לא על הגרף, אם נסתכל מזגזגים. על הגרף, יש לו כיוון מאוד מאוד ברור. זה נכון, אבל זה ירד מ-95 וירד ל-75, ואתה יכול לשער. עכשיו, אתם עושים מהלכים מאוד יפים, אני מעריך את מה שאתם עושים. 95, רק בגבינה צהובה. בחלב? לא היה 95 אף פעם. כמה הכי גבוה שהיה לכם? 77. וכמה אתם היום בחלב? 66. לא, לא, קודם כל. אנחנו יודעים, אנחנו... רגע, עכשיו זה לא, עכשיו זה, שני רגע, עכשיו זה לא... רגע, קודם כל. זה לא בגללנו, זה בגלל שאתה... אני רוצה, קודם כל. זה שהחברה המרכזית עשתה עבודה טובה עם טרה. רגע, יש דברים יותר חשובים. שהחברה המרכזית עשתה עבודה טובה עם טרה, והיא עושה עבודה מעולה, והיא תמשיך לעשות את זה, ונותנים בראש. ואנחנו נהנים מזה שיש שחקנים מספיק חזקים שאפשר לשחק בהם, או איתם. בסופו של דבר אנחנו רוצים למכור כמה שיותר ללקוח, והלקוח בוחר את מה שהוא רוצה לקנות. ואני לא אמנע מלקוח אחד שרוצה להרים חלב של תנובה, להרים חלב של תנובה. יהיה לי על המדף חלב של תנובה. עונה, אתה רוצה עכשיו לענות את זה תימור פייסים, יענה. פייס קודם כל, אם הנושא זה נתחי השוק של תנובה, אז אני רוצה לספר כן. שתנובה עולה בנתחי השוק באופן סיסטמטי, כבר למעלה משנה, כל הזמן עולה ועולה בנתחי השוק. אז אם זה הנושא הזה, אבל אני רוצה קודם כל, צריך לברך את אייל פעמיים. אני חושב שיש פה איזה צ'ירקס, לא יודע מה שיש בתחושה. לא, אין צ'ירקס, הם א' על התמיכה שלו במותגים, אבל יותר חשוב על האליפות של הפועל באר שבע. אוקיי. מחיאות כפיים לבאר שבע. תימור, אתה, אני רוצה שאתה תענה קצת, תאיר לנו את עינינו ואוזנינו. קודם כל חמודים אתם. אני חושב שעם הרבה כבוד למה שכל אחד פה... חוץ מקובי, כולנו הרווחנו שנפלו לנו שערות על הרבה עבודה קשה, אבל עם כל הצניעות אנחנו לא חשובים. כי אין דבר כזה יותר נאמנות של צרכנים. צרכן נאמן רק לדבר אחד. רק לדבר אחד, רק לעצמו. רק לעצמו. ומעניין אותו, והוא יקנה מה שנוח לו, מה שטוב לו, באותו רגע, באותו יום, באותו שבוע, מה שמסתדר לו ומה שבא לו. כלומר, וזה צריך להבין, וכשמסתכלים למטה, דיברו קצת קודם על דור ה-Y, זה צריך להיות, המצגת הצלחת הדור הזה דווקא, ובדור הזה בכלל, הנאמנות שלהם אפילו לדבר שנוח לו, היא תקפה בערך לאותו יום, או לאותם 5 דקות, וככה צריך להסתכל על הדברים, זה נורא קשה להקל את זה, אבל לשם זה הולך, ובגלל זה צריך כל מיני לחדש, ואתם עושים את זה מאוד יפה. אתה מחזיק באזריאלי לא מותגים? איך? אתה מחזיק באזריאלי לא מותגים? אזריאלי מותגים, אבל צריכה לא נאמן לאזריאלי פעם אחת, הוא בא לאזריאלי כזאת חוויה טובה. צריכה נאמן למותגים שנמצאים באזריאלי? המותגים שנמצאים באזריאלי, כל אחד מהם עובד מאוד קשה. שאלתי שאלה לפני כן, אתה מחזיק לא מותגים באזריאלי?
קודם כל, אני מייצג גם את עזרלי וגם את עזרלי.com. אין דבר כזה שהוא לא מותג. אין דבר כזה שהוא לא מותג. אז איך אתה אומר שהצרכן מזגזג יוצא ממותגים? אתה מחזיק רק מותגים. אתה רשת רק של מותגים. לא אמרתי מזגזג ממותגים, אמרתי שהוא נאמן רק לעצמו. כל עוד מותגים, כמו שקובי... ואני אמרתי שהוא נאמן למותגים. אז הוא נאמן למותגים, זה שהוא נאמן לעצמו. בטח, למי אתה נאמן? אתה מסתכל במראה, אתה רואה את עצמך. הוא נאמן לחוויה שקובי יודע לייצר לו ולהפתיע אותו כל פעם עם ליין חדש, עם בגדים חדשים, משהו שיפתיע אותו. קובי מותג, או ניגמן זה מותג? כן, אבל נאמנות היא לא למותג, אלא למה שהערך שקובי יודע לתת לו. כשהוא יפסיק לתת לו ערך, הוא יבוא למקום אחר. א', אני שמח על הוויכוח הזה, כי זה באמת אולי קצת מעורר את הסוגיות בין ערך ומותג, אבל אני רוצה לקחת אתכם שנייה אחת למקום אחר. יש כאן עוד משהו אחד. בבקשה. יש הבדל גדול מאוד, לפי דעתי, בין רשתות, כמו שכאן מוזכרות, של איזה מזון או דברים שמובדים. נכון, הבדל משמעותי. ובין רשתות שהן יותר נישתיות והן יותר מקצועיות, ושם בפירוש יש ערך למותג. הן ערך של המותג של היצרן, והן ערך של המותג של מי שקונים מבחינת שירות ומבחינת מה מקבלים אחרי זה. וכאן במקומות האלה, לפי דעתי, אם מסתכלים מסביב, לפחות אני מסתכל על התחום שלי, הנושא של מותג, של רשת ידועה, שהיא יודעת להציג אותה נכון, ויודעת לבחור את הדברים הנכונים, ויודעת לתת אחרי זה גם שירות, ויודעת לדייק בבקשות של הלקוח, שמאוד מאוד מאוד היום מדויקות, יש לה יתרון. א', אני מסכים איתך דרך אגב שיש לעשות הפרדה בין סוגי הרשתות והענפים השונים. זה שני שווקים שונים לחלוטין. והשווקים הם שונים. אבל אני רוצה רגע אולי ללכת למקום אחר. הטכנולוגיה נכנסת. המון המון מערכות טכנולוגיות חזקות נכנסות גם לכימונאות וגם ליצרנים. אני רוצה לנסות לברר דרככם איך יבואו לידי ביטוי יחסי עלות תועלת במונחים של מחירי מוצרים לצרכן. האם הטכנולוגיה תוזיל מוצרים? האם הטכנולוגיה תייקר? האם תשבש בכלל את מערכות ההתייחסות של צרכן למחיר? מה יקרה בעצם בגזרה הזו? תימור, אתה רוצה לענות, בבקשה. כן, בדרך שבה אני רואה את זה, כולנו, כולל כל שרשרת הייצור והספקה וכל התומכי לחימה שבעצם מאפשרים למותגים בסוף ולכל אחד למכור מה שהוא, כולנו היום יש לנו תפקיד משמעותי אחד באבולוציה, וזה להיות מודלים לאוטומציה שתחליף אותנו. כי בעוד 10, 15, 20 שנה, הכל יהיה רובוטי, הכל יהיה אוטומטי, ומה שישאר זה אולי מנהלים שיבקרו על המערכות. אבל אנחנו היום, אלה שאלגוריתמים ילמדו איך אנחנו עובדים, והדרך לקנייה תמיד תהיה חוויה אנושית, אבל רוב התהליך יבוסס על אוטומציה, ששם המערכות חכמות ילמדו גם את הצרכן וגם העסק, מה יותר טוב לעסק. האם המחירים ירדו לצרכן הסופי בשנים הבאות על מוצרים ועל שירותים בגלל כניסת טכנולוגיה כזו או אחרת? תראה, בינתיים מחירי התפעול של טכנולוגיה יותר גבוהים ממחירי התפעול של כוח אדם אנושי, אבל ביום שזה ירד, מן הסתם זה אמור להשליך גם על הצרכן. כן, מישהו רוצה עוד להתייחס? אני משוכנע שזה ישפיע, וישפיע מאוד חזק. לטובה או להוזלה, להתייקות? אני לא יודע מה לטובה. לטובה, תראה, היו פה כמה אנשים שדיברו מקודם בצורה מאוד מאוד נחרצת, שהם יודעים מה יהיה בעוד 10 שנים, ואני לא מכיר מה, אני לא יודע מה יהיה בעוד 10 שנים. אני גם לא יודע באיזה צורה הטכנולוגיה, כי אנחנו חיים באמצע אישי מהפכה, שמשנה את הכללים מדי פעם. אני חושב שזה כן ישפיע, מתוך זה שכבר היום, וגם זה הוזכר פה מקודם, אנשים בתוך חוויית הקנייה, ולא משנה מה, הסמארטפון אצלהם ביד, ואפשרות ההשוואה ולימוד מידע, זה דבר שמאוד זמין, ולכן אי אפשר שבמקום אחד מישהו יציע במחיר X שבא לו, ובעוד שבאינטרנט אפשר למצוא את זה ב-X לחלק ל-2, זה בלתי אפשרי, כי זה גם הדור, וגם כאן הייתה התייחסות. עזוב אותנו, הדור שעכשיו מתחיל להיות הדור הצרכני, זה היד השלישית שלו. זאת אומרת, יש לו שתי ידיים, יש לו במרכז יד שבדיוק מול העיניים, וזה הסמארטפון. והדבר, כבר היום אנשים מאוד נכנסים לסמארטפון, משווים מחירים, וזה מאוד מאוד ישפיע, עוד בייחוד שבעבור אותם אלה שמוכרים, עבורנו, הכימונאים, אנחנו צריכים להתייחס לזה, אם אנחנו יודעים מראש, ואנחנו יודעים לאסוף את הביג דאטה, ואנחנו יכולים לדעת באיזה מחיר להציג, בכדי שעדיין הלקוח ייקח את זה. זה לא דווקא יכול להיות דווקא מחיר הזול, אבל יכול להיות שאם אני אדע לתת איזשהו ערך מוסף, אז גם יסכימו לתת טיפ-טיפונת יותר. קובי, מה דעתך בעניין? אני לפני שנה נתתי דוגמה דווקא מהרקע הצבאי שלי, שפעם היו מטרות סטטיסטיות. גדוד תותחנים היה יורה למטרה סטטיסטית, היום עובדים על נשק מדויק. אני אשאל שאלה, האם המלחמות יותר זולות?
לא יודע להגיד לך. מה שדורש, מה שהטכנולוגיה מאפשרת לנו, הקימונאים, היא להיות הרבה יותר מדויקים. מדויקים בפנייה דרך המועדון לקוחות שלך, מדויקים בצרכים, מדויקים גם בעולם האופנה, שהשתנה כיוון שהיום קולקציות נכנסות ויוצאות כל הזמן, וזה מאפשר לך להיות יותר מדויק גם בטעם של של הלקוח או של הלקוחה, גם בדיזיין, גם בגזרה. ואת יודע מה, אנחנו פה זה חבורה של גברים, חבל, אבל תשאל פה כל אישה בקהל אם המכנס או הסמלה יושבת עליה בול כמו שהיא רוצה, ואם היא כבר לא בת 16, שיושב עליה בול כמו שהיא רוצה, אם היא יכולה, אם היא מוכנה לשלם את האקסטרה תשלום למי שייצר אותו עבורה. אני כקימונאי אנסה לגבות את המקסימום שאני יכול. עכשיו, האם הטכנולוגיה תייצר ערך גבוה יותר, תייצר ערך, תוכל לגבות אם פרמיה. מישהו יהיה מוכן לשלם, אני אקח. אם מישהו לא יהיה מוכן לשלם כתוצאה מתחרות, אז אני לא אקח. אני לא רואה שבעלות הטכנולוגיה מורידה את המחירים לצלחן באופן גורף. מצוין, מסר ברור לחלוטין. אייל, מה דעתך בעניין הזה בשוק המזון למשל? אנחנו מדברים בשתי עולמות שונים. בעולם שלהם, עולם האינטרנט הוא חזק מאוד מאוד מאוד. למרות שהיום קובי קיבל בשורה בעיתון על רשת נקסט, שהוא בטח שמח לקרוא את הבשורה שהוא קרא שם, אז החיים שלו יהיו יותר טובים. גם אני קראתי בשורה על סופרסל וגם שמחתי מאוד שהם עושים עכשיו משקעות. אז אני חושב ששנינו קיבלנו בשורה טובה היום בבוקר. ובעולם שלהם, עולם האונליין הוא מאוד מאוד חזק. ההשפעה של האונליין היא מאוד חזקה, בעיקר על האונליין שמגיע מחול ולא על האונליין פה בארץ. אז העולם שלנו בעולם המזון זה אחר לגמרי, אנחנו מדברים על... לא, אבל אם אני אומר, יש כל מיני היום... אז אמרתי לאיזה מישהו בחוץ, שבא עם איזה אתר והכל יפה, אמרתי לו, אם הוא פעם ניהל קיוסק, הוא אמר לי לא. אמרתי לו, פיצוציה, הוא אמר לי לא. אמרתי לו, מקולת, הוא אמר לי לא. אמרתי לו, אל תמכור לי. אתה לא יכול למכור לי. הוא אמר לי לא, אמרתי לו, עזוב אותי מהמחשבים שלך ומהטאבלטים שלך ומכל הצעצועים האלה. ליקטת את הפעם, לקחת העגלה וליקטת את המשלוח של גברת ישראלי? לא. לא, אבל זה שנייה, אתה... לא, אתם הולכים, תקשיב, אתם לא יכולים לעוף לירח ולחזור לרצפה. שנייה. בבקשה. שנייה. בבקשה. סופרמרקט בסוף היום זה לואו-טק. אינטרנט זה הייטק. אונליין זה הייטק. עכשיו אתה צריך לחבר את הרצפה עם התקרה. אבל... עכשיו אתה צריך לחבר את המלקטת, שהיום לא באה, וזאת של אתמול יודעת העבודה, וזאת של היום לא הגיעה. אתה צריך לחבר את האי החדשה שעכשיו נכנסה ללקט לך, ללקט את המוצרים שלך, ולחבר אותה לאותו בחור נחמד, שהוא לא כזה נחמד, שמוביל את זה אליך הביתה ולא בא לו לבוא בשעה 4. כן, אבל אני לא מתייחס רק לאונליין. אני אומר, יש כל מיני... זה טכנולוגיה. רגע, רק רגע. טכנולוגיה. אבל יש אמצעים טכנולוגיים היום שנכנסים, טכנולוגיה של מדף, טכנולוגיה של שינוי מחירים, טכנולוגיה של צוגות, טכנולוגיה של פלנוגרמה, טכנולוגיה של... שינוי מחירים טכנולוגי לא מאשר. לא, לא, כל הדברים האלה... לא אישרו במדינה את הפסי מחיר דיגיטליים. לא, אבל אני אומר, נניח שיום אחד יאשר. נניח. לא, אני אומר, זו טכנולוגיה, האם זה ייקר את מוצרי המזון או לא? תקשיב, אמר קודם תימור, אם אני זוכר נכון, כן, שאנחנו לא רואים שמחירי הטכנולוגיה כל כך זולים, ומוכרים לך איזה חלום שיעבוד, הוא מראה לך הדמיה, יעבוד בעוד שנה, אתה יעלה לך תשואה, אתה תחזיר את הכסף בעוד 5 שנים, אם ירצה השם, ותשלם, תתחיל לשלם עכשיו, עכשיו תשלם, אז מי ישלם? אני? במשכורת שלי? לא, נכון? כנראה. אז אני לא מכניס את זה. עמית, מה דעתך? אני חייב להגיד שאני רואה הפוך מאייל את הדבר הזה. אני חושב שזה, שכימונות היא סופר הייטק, ורק כדי ליישר, הייתי סדרן, הייתי סגן מנהל, ניהלתי חנויות, עברתי את כל המסלול שדיברת עליו, אני לא אנליסט. כן, 200 מטר נשב מקולת. אני ניהלתי גם. יאללה, בוא נריב אבא של מי יותר חשוב. בוא נריב למי יש את זה. נמצא פה המנהל שלי לשעבר, שבועיים, לימד אותי הכל. שמוליק רגב ויוסי שלב שם היה, אז לא זוכר, הייתי סגן מנהל ואחר כך מנהל, ובכיתה ב' כבר הייתי מקודד ביד. אז סגרנו עכשיו למי שיותר גדול. אני חושב שהטכנולוגיה, המטרה שלה היא בכלל לא להוזיל מחירים, ואני חושב שזו שאלה שהיא נורא דור ה-X. טכנולוגיה באה לתת פתרון, וכשהיא באה לחסוך על הלקוח או לחסוך לקימונאי, היא נכשלת. קחו את הקופות, קופות הסלף-צ'קאוט. קיימות בכל העולם, אז למה יש עדיין 30 קופות עם תור, והקופות האלה הן לא ריקות, אבל הן גם לא מפוצצות. כי קודם אמרנו ללקוח, לך תחפש שעה חנייה, אחרי זה תחפש שעה עגלה, אחרי זה תעבוד שעתיים, חפש כל דברים במוצרים,
אחר כך גם תעשה לעצמך חשבון, כבר אי אפשר לעשות לעצמך חשבון, אתה תעבוד עכשיו עוד שעה, תעשה לעצמך חשבון. אנחנו, זה דברים שבאים מתוך חשיבה של לחסוך לקימונאי, ולא חשיבה על הלקוח. חשיבה על הלקוח זה חנות האונליין. חשיבה על הלקוח זה, אני אתן לכם כמה דוגמאות. אנחנו עכשיו מקימים, מה זה מקימים? זה קיים, אנחנו פשוט משדרגים את זה. אנחנו ב-AMPM, אנחנו מבינים שהלקוח מחפש נוחות ומחפש מהר. גם בחנויות הנוחות זה עובד. ואנחנו עושים לו משלוחים תוך שעתיים. מה לעשות? כדי לעשות את זה, אני צריך מערכת לוגיסטית מעניינת ותמיכה מחשובית לדבר הזה. אז אני משקיע בזה ואני נותן, לא את איך אני יכול לחסוך עוד שקל על הלקוח, אלא איך אני יכול לתת לו חוויה משמעותית. עכשיו, אני חושב שכל הדיון הזה, היו גם דיונים אחרים בחדרים אחרים. אתה לא פר, אבל. סליחה? אתה לא פר. למה? אתה לא רגיש למחיר צרכן. תראה, אצלך אין בעיה, במבה תעלה 4.90, 5.90, 6.90, אני מסכים איתך, וזה רק מוכיח, זה לא סוד, זה לא סוד שחנויות הנוחות בתחנות הדלק ורשת AMPM לא הזולות ביותר. אז למה לזזל הסניפים שלי מפוצצים? למה לזזל שוק הנוחות עולה במספר דו ספרתי כבר שנה שלישית? למה AMPM עולה ועולה ועולה? למה? אם המחיר הוא כל כך חשוב, והחוויה היא משנית, והזזה, והכל בולשיט, והכל רק סחר עגבניות, ובוא נביא את זה ב-99 אגורות, למה לזזל הפורמטים האלה עולים כל כך? כי אנחנו מייצרים, ואני לא מסכים שאין נאמנות, אני חושב שנאמנות ענקית, אבל היא נאמנות לאנשים, היא נאמנות לאמת. היא לא נאמנות בבולשיט. את הראייה של מיקוד בלקוח, ולא בצרכים האישיים שלכם, או בצרכים העסקיים, למרות שיש מצב כזה. כשאתה שואלת על טכנולוגיה, בוא ניקח את הדבר הכי פשוט שיש. כולם יודעים, הכי טריוויאלי, מוזיקה. מוזיקה בחנות, מה יותר טריוויאלי, מוזיקה בחנות? אין פה אחד שלא חושב שמוזיקה בחנות זה חשוב. למה לעזאזל אין מוזיקה בחנויות, ברוב הסופרים במדינת ישראל? מה הבעיה, שלם ל-YCD 120 שקל לחודש? ולתת את החוויה הבסיסית הזאת? אז לקחנו את זה צעד אחד קדימה, ב-AMPM, ב-L&B, הולך לבוא ג'ובוקס, וכל לקוח שנכנס, כדי שישאר שם עוד קצת, יבחר את השיר שהוא רוצה. הוא יבוא, הוא יבחר את השיר, וילך לקניות. אחרי 2-3 דקות, השיר. עכשיו, שנייה, זה שימוש הטכנולוגיה היא טכנולוגיה. בבקשה רבה. היא טכנולוגיה יקרה מאוד, אבל אני לא מחפש לחסוך ללקוח את המחיר, אני גם לא מחפש שיממן את זה במוצר. ברוך השם, השכר דירה וכוח אדם עושה לנו את זה מספיק טוב, לא זה מה שעולה לנו, האקסטרה הזה. והאקסטרה הזה, הוא לא מייצר חוויית קנייה או איזה שם פלצני כזה. הוא מתייחס ללקוח ונותן לו מקום, ויש לי עובד שמסתכל לו בעיניים ואומר לו בוקר טוב, והוא מכיר את הסיפור שלו, וגם שהוא חוזר מסתול בשתיים בלילה עם קפקפים, הוא יודע להביא לו את המוצר שהוא ביקש אתמול. ואני חושב שזה הקימונאות העתידית. אין ספק שהאונליין עושה את החוויה הזאת, הוא מצליח לעשות את זה פרסונלי, הוא מצליח לעשות את זה אישי, אבל הוא שואף להיות כמה שיותר קרוב לבן אדם. עכשיו, יש לנו אנשים, בואו רק נפגיש את העובדים הנכונים, עם ההכשרה הנכונה, עם החיוך הנכון, עם הנחמדות, למה צריך לעבור דרך המכונה בדרך. ואני חושב ששאלת המחיר היא פשוט שאלה של דור ה-X, היא לא שאלה של דור ה-Y, וודאי לא שאלה של דור ה-Z. אני יכול להגיד משהו לגבי טרנדים, זה חיבור לטרנדים. מה שהוא מדבר זה באמת זיהוי של טרנדים, ותראו למשל בשבוע שעבר התפרסם על אמזון, וזה הוזכר פה, על זה שאמזון לקחה את הנושא של זיהוי טרנדים, שזה מחירות טרנדים, זה הטרנדים, זה המחירות הכבדות והאמיתיות, ושם אפשר לגרוף גם כסף, לקחו ועשו למידה או עשו מערכת שלומדת את הטרנדים, ולפי זה ממלאים את המדפים. המדפים שבא בן אדם, הוא רואה כבר לפי טרנדים או לפי זיהוי האנשים או הסביבה או מי שמגיע או מי שגר באזור, כל הזמן נלמד ולמעשה ממלא את המדפים גם בחנות הרגילה של אמזון וגם המדפים באמזון בבסיס, לפי דאטה לקראת טרנדים. עכשיו זה ככה ואחרי זה אחרת. מה דעתך ניצן על הנושא הזה? אני חושב שהטכנולוגיה תוזיל בטווח הארוך את המוצרים. אני רוצה לתת נקודת מבט משתי זוויות. אחת, היום אנחנו מחזיקים מוקד מחירות באשקלון עם מאות בנות שמתקשרות כל יום לאלפי לקוחות ולוקחות הזמנות. אני לא בטוח שבעוד 10 שנים, או אני כמעט בטוח שבעוד 10 שנים, הטלסל הזה יראה אחרת. לא זאת תהיה הטכנולוגיה, וזה בוודאי הטכנולוגיה תצרוך הרבה פחות אנשים, ולכן העלויות יקטנו מצד אחד. מצד שני, כשאני מסתכל על המחירות, תנובה גם מוכרת בארצות הברית, אין היום קשר בין key account לקניין בארצות הברית. אין דבר כזה, מה שאנחנו באים לאייל ומראים לו את המוצר ונותנים לו לטעום ומסבירים לו. בארצות הברית אתה לוקח את המוצר, שולח אותו עם חברת שליחויות, שולח טופס במייל שהם מכתיבים לך איזה מפרט למלא, מקסימום בחברות
יותר פחות קשוחות, נותנים לך שלוש שורות לכתוב קצת תועלות של המוצר וככה כמה דברים נוספים, וזהו, אתה לא פוגש קניין, והוא מחליט אם המוצר נכנס, לא נכנס, בלי לפגוש, בלי שיחת טלפון, במייל בלבד. אז בוודאי שהטכנולוגיה תשפיע גם על היחסים עם הצרכנים וגם על היחסים עם הקמעונאים. עוד שאלה אחת, תימור, יש לך משהו להגיד בעניין הזה או שאני רוצה רגע לבוא? אני רוצה רגע לנסות גם, טיפלנו בנושא של המחיר. מה יקרה לכוח האדם ברשתות הקמעונאיות? מה יקרה לכוח האדם? האם הטכנולוגיה תציע בעצם מודל שהכוח האדם, שהוא היום לא מתחבר הכי הרבה לתוך הטכנולוגיה, אולי כן במקומות מסוימים, האם יהיו פיתורים והאם שטחי המסחר או מה שיקרה בגלל הטכנולוגיה ישפיעו בעצם על ההתפתחות הקמעונאית? השאלה היא בעצם, האם כוח אדם ימשיך לשרת באותה רמה, באותו ערך, באותה כמות את הקמעונאות הנוכחית, גם בעוד 5 שנים או בעוד 10 שנים עם השינוי הטכנולוגי? קודם כל, האוכלוסייה גדלה ב-2-3% כל שנה, האבטלה יורדת, הטכנולוגיה מתפתחת, זאת אומרת, סטטיסטית, ואני מאמין בסטטיסטיקה, אני מסתכל על מדינת ישראל, זאת אומרת, יכול מאוד להיות שבנקודות מסוימות יהיה חיסכון בכוח אדם, לצורך העניין, כשיהיו סדרני מדפים בסופר, רובוטים. בסדר? אבל כנראה שיהיו צרכים אחרים של אותן רשתות קמעונאיות, לדעתי, כדי לשרת את הלקוח יותר נכון ויותר טוב, כדי להעניק לו את החוויה שהוא רוצה לקבל, ולתמוך באותה טכנולוגיה, שכנראה זה לא ישפיע מהותית. אני עדיין חושב שיש עולמות שבהם הטכנולוגיה תוכל לחסוך בכוח אדם, וישנם רשתות קמעונאיות. עלות שכר עבודה היום במערכות הקמעונאיות זה העלות הגבוהה ביותר, אייל? אצלי כן. ובמזון? מובן. זאת אומרת שבעצם כשאתה היום מסתכל עתידית על לייצר איזשהו יתרון תחרותי גם בתחום המחיר או במגרש המחיר, אתה היית עושה איזה מהלכים שאולי היו מצמצמים את העלות הזו. האם טכנולוגיה תעזור לך בעניין הזה? לי קשה לענות טכנולוגית כי אני לא חבר של הטכנולוגיה כזה גדול. אוקיי. אני חושב להבדיל מקובי שאנחנו באבטלה שלילית, אין עובדים. אין עובדים שרוצים לעבוד. אין עובדים. כשאומרים 4.5% אבטלה, כשאתה לוקח מתוך זה שיש לך 10% חרדים במדינה ו10% מגזר ערבי, שפה הגברים לא עובדים ופה הגברים, הנשים לא עובדות, אז אם תרבב את שניהם ויוצא לך 5% אבטלה, אז לי חסר 10% במשוואה הזו. אוקיי? אז אני לא יודע איך עושים את הקשקוש הזה שמספרים לנו סיפורים על אבטלה. אני אומר לך שכמעט כל רשת קמעונאית יש לה מודעה קבועה לדרושים עובדים. כל הרשתות הקמעונאיות מחזיקות לצערי וגם לצערם. מישהו היום, מישהי אמרה לי היום, אני לא יודעת אם הוא סודני, אריטראי או איזה עוד מדינה שמה. איך? לא זו, לא שומע. מהמדינות האלה שמה, כולנו מחזיקים את החבר'ה האלה במחלקת דגים, בפה, בשם, בכל מיני עבודות, בניקיון, כי אף אחד אחר לא רוצה לעשות את העבודה הזאת. לא שמעתי על רובוט שנקה לבד והולך, הוא יודע איפה נשפח החלב, הוא מזהה לבד, הוא יגיע לאיפה שנשפח החלב, הוא ינקה לבד. על קופות סלף-צ'קאוט שמעתי, אני מאוד מסכים עם מה שאמרו כאן לפני כן. אני חושב שחסרים עובדים, וגם כשתהיה יותר טכנולוגיה, עדיין יצטרכו עובדים שיפעילו את הטכנולוגיה. אני חושב שאנחנו נצטרך מהר מאוד לעשות יבוא של כוח אדם ממדינות מתוקנות לארץ, מה שכרגע עושים רק בעולם החקלאות, מייבאים לכאן תאילנדים וסינים. אנחנו נצטרך מתישהו לייבא רומנים או טורקים לארץ כדי להחזיק את התעשייה הזאת שנקראת תעשיית המזון, אם זה במרכולים ואם זה ביצרנים. זה יקרה יותר מהר ממה שחושבים, ולכן עולם האבטלה לא הולך להשתנות, כי תחשוב שאם לא היו גם אריטרים, איזה 100,000 רשומים ו100,000 לא רשומים, כל אלה מהאזור ההוא, אז יש איזה בערך 200,000 שנמצאים בארץ, אם הם לא היו, אז תחשוב כמה ירושמים אבטלה. עמית, מה דעתך בעניין הזה? אני מסכים לחלוטין עם אייל, אני חושב שהתחרות אולי היום השנייה אחרי התחרות הלקוחות זה תחרות על עובדים, ואני חושב שרק עובדים בכלל ועובדים טובים, הכל מהכל. זה באזור המרכז, ששם אבטלה, אם אני זוכר, 2.9 בכלל באזור תל אביב, אז בכלל... מה נקרא גדרה?
היום המרכז. אני חייב להגיד שאז מנצחים במובן מסוים ארגונים בריאים, דיברו קודם על משפחה וכאלה, אני לא רוצה להשתמש במונחים כאלה, אבל אני אקח לדוגמה את דור אלון, שהצטרפתי רק לפני 3 שנים, אני ודאי לא אחראי על זה. בדור אלון, 2,500 עובדים, ורק לאחרונה הוספנו מנהלת גיוס. זאת אומרת, אנשים שמתחלפים, לא היינו צריכים רכזת גיוס שתתעסק בגיוס עובדים, הם הגיעו. השטח ידע. עכשיו, זו חברה שהיא כמה שהיא גדולה, היא מאוד משפחתית ומאוד, והיא פשוט בריאה. יש מעטפת נכונה לעובדים, עובדים ברמה גבוהה מביאים, הופכים למנהלים ברמה גבוהה שמביאים עובדים ברמה גבוהה. ואני חייב להגיד שהארגונים שלא מתייחסים יפה לעובדים, לא שמים אותם במרכז, לא משקיעים את ההשקעות הנדרשות במעטפת מהלוואות, דרך מסיבות ועד לייעוץ משפטי וביטוח שיניים, חברות שלא יעשו את זה, לא יהיה להם עובדים. והם ייפגעו במחירות כי הם לא מסוגלים לתפעל את רצפת המחירה שלהם. ואני חייב להגיד שבדור אלון זה עובד כבר שנים ככה, וב-AMPM בהחלט עם רוח חדשה של צוות חדש שיושב פה באולם, היום גם ב-AMPM, אני לא יכול להגיד שאין לנו בעיית עובדים, כי יש לך חנות של 9 אנשים, אחד עוזב, זה קרייסס, אבל יש לנו עובדים. אנחנו לא בנרות איתם, ואני חושב שזה... אל תכניס את דור אלון, שם לא פר. למה? כי שם אתה מקבל מתנה, שם יש לך חנויות ואתה מקבל את מה שאני לא מקבל. מה אני מקבל? חיילים שוחררים, מה זאת אומרת? עבודה מועדפת. אצלך עומדים בתור, אם היא לא תציע לי מסטיק כשקניתי סיגריות, יבוא לקוח, היא מפותרת אצלי, גם אם היא תירק עליי, אני לא יכול לפטר אותה. פחות מ10% מהעובדים שלנו הם ב... די, נו. מה לעשות, זה עובדות, אני חייבה יותר. אתה מדבר עם אנשים באקווריום, נו ברצינות. אני, יש אצלכם תור לאנשים להתקבל לעבודה בתחנות דלק. מה, אין לי ילדים בגיל הזה, אין להכין פה ילדים בגיל הזה. כולם מוזמן להפנות אותם אלינו, אנחנו שמחים לעובדים. אמרתי בדור, לא אמרתי בעלוניות, או באמפה. ניצן, אתה רצית להגיד משהו, בבקשה. תודה, עמית. אני חושב שהטכנולוגיה תשפיע על שטחי המסחר, ושטחי המסחר ישפיעו על כמות העובדים. אנחנו יודעים היום ששטחי המסחר, לפחות בשוק המזון, הם מוגזמים וגדולים, ואני בטוח שהטכנולוגיה שתשפיע ותעביר עוד אנשים לאי-קומרס, אין לי שום ספק שזה ישפיע על שטחי מסחר, ובסופו של דבר, הקטנת שטחי מסחר תשפיע גם כמות עובדים. אלי, בתוך הביצה שלנו, כי אנחנו כולנו נורא... גם המצגות היפות שהסגיגה פה הבחורה הנחמדה שהרצתה לפנינו, בסוף לשנות את כל הדיזיין הזה של החנות, ואת כל המעבדות האלה בתוך החנות, בסוף צריך שם האנשים. אני חושב שמה שאייל דיבר, ומה שפה ענו לו מהצד השני, בסוף מה לרגולטור במדינת ישראל, יש השפעה הרבה יותר גדולה מה של הטכנולוגיה. אני רוצה להתייחס... על המחיר לצרכן. מעניין, מעניין מה שאתה אומר. הזווית הזו, לשאלתך של מה תעשה טכנולוגיה לכוח האדם, אני אתן תשובה לא פופולרית, האפסייד שזה קשור רק לתחום שלי, של האי-קומרס, כי אני מסכים כל מה שאומרו לגבי התחומים האחרים. היום אי-קומרס, בניגוד לעילה הזוהרת, עובדים שם אנשים שמלגזנים ומחסנאים וטלפנים ונהגים, עבודה שהיא לגמרי משלבת גם לצד יד ביד עם אנשים שהם גם אנשי, נקרא לזה פיתוח וטכנולוגיה ושיווק ודיגיטציה ו-you name it, אבל היום זה ממש תעשייה שנוגעת כמעט בכל תחום מסוג שהוא, שאפשר למצוא בקורות חיים ב-all jobs. כשאני מסתכל קדימה, שוב, לגבי התחום שלנו, הבשורות הן לא הכי מועדדות. אני כן חושב שהמערכות, הבינה המלאכותית, האוטומציה, תביא לידי מצב, קובי, סליחה, שאני פוגע בך שיהיו פחות חירניקים ויותר טייסים. מה לעשות? ואני חושב, זה בגלל שהוא גולני, לא בגלל שהוא משהו אחר. ולכן, מה שזה אומר שכמות כוח אדם ספציפית למה שאי-קומרס צורך תרד, מצד שני, כנראה התפתחו מקצועות חדשים שלא קיימים היום, ויהיו הזדמנויות חדשות שהיום לא נמצאות כאן. אני רק רוצה להגיד עוד דבר בבקשה. אחד, שצריכו להיות אנשים מעט יותר טכנולוגיים. אני חושב שבפירוש הכמות של העובדים, העובדי בסיס שאתה דיברת עליהם, הוא לא... כי גם צריך אנשים שאוספים גם במדיות הדיגיטליות שמוכרות. עדיין מישהו צריך לאסוף ולשלוח ולארוז ולשלוח הלאה, אבל בסך הכל אני כן חושב שהחנויות הגדולות בלונגרן יצטמצם השטח שלהם, פחות אנשים, אבל אני חושב שאנשים יצטרכו להיות הרבה יותר טכנולוגיים במסחר האחר, שלא מדבר על אוכל.
אוקיי, אני לא בטוח שקיבלנו את כל התשובות. אין ספק שגם ראינו פה קצת ניגודים במושגים של מול רשתות מזון, רשתות אופנה או רשתות נוחות. אני רוצה להודות לפאנל המכובד הזה ולהגיד לכם תודה רבה, ומקווה ומאחל לכולם המשך בילוי נעים בוועידה.